מצפים לכדורגל טוב, כאן בבלומפילד, מחזור שמיני, ליגת העל, חיבוקים לפני המשחק, נקווה גם שאחריו, מכבי תל אביב, מכבי נתניה. הנה מיטרוביץ' הולך קדימה, מתקרב לשער של נתניה, הנה הגבעה שלו, פריצה עם הנגיחה, והרוש עודף לקרן, יופי של התקפה של מכבי תל אביב. התקפה טובה, מה שנתניה עושה היא בעצם כל השלושה חופשיים, ופריצה כל הזמן בורח מהם, והם חייבים להשגיח על זה. הנה רומריו לא מחכה ונתניה יכולה להפתיע וזה מה שהיא עושה, 1-0 של לארי קיודה, מכבי נתניה 1, מכבי תל אביב 0, ההגנה של פאקו לא מתפקדת היום, וזה עולה לה ביוקר. ההגנה של פאקו לא מתפקדת חודש וחצי, אנחנו אמרנו לפני המשחק הזה, מכבי תל אביב סופגת בחודש וחצי האחרון, כל משחק שער. טיבי, שוב טל בן חיים. לא מצליח להעביר את הכדור, זה נראה הרבה יותר טוב! כי רדה פריצה נמצא שם כדי להשוות ל1-1. דקה 28, מכבי תל אביב עולה על לוח התוצאות. והיא עולה על לוח התוצאות רק בגלל הרשלנות בהגנה של נתניה. הרמה שלישית, נגיחה שלישית. שתיים ראשונות כמעט שער, ובנגיחה השלישית יש כבר שער. בין בסט ובין חיים. הנה הגבעה, והנה הנגיחה, והנה 2-1 של איתן טיבי. איזה ראש זהב לבלם של מכבי תל אביב. מכבי 2, נתניה 1, טיבי כובש. מכבי, נתניה, פשוט לא מסוגלת להתמודד עם ההגבעות האלה מהצדים. כל הרמה זה חצי גול, היו כאלה 5, 3 כמעט היו ברשת, 2 היו ברשת. ערן לוי דוהר לשער, זה יכול להיות ה-2-2, אבל ערן לוי לא מוסר, הוא בועט את זה לקיודה. קודם כל לדעתי. הוא חיפש מסירה, אבל איזו עוצמה הייתה שם. מיטרוביץ' הולך לבן ארוש, בן ארוש חופשי, אז הוא בועט, ארוש במקום. ואיתה טובה של עמרי בן ארוש. הנה שימון ארוש מקבל את הכדור, הקפאה מצוינת שלו, וכמעט, כמעט אתה ניבאת את מה שקרה פה. וואו, איזו הצלה של חואן פבלו. דורמיכה נכנס, אבל שום תוצרת. שום כדור לא הולך לכיוון שלו, אבל. הנה כדור טועה שיכול לסדר את ה-3-1. הנה, אם לא מוסרים לו החברים, אז יש את אנטניאטים שמוסרים לרדה פריצה. 3-1. איזו מתנה מקבל כאן פריצה, פשוט לא להאמין. זו הגנה שלא יכולה להרשות לעצמה להיראות ככה בליגת העל, פשוט לא. וזה לא רק השער הזה, כל שלושת השערים של מכבי תל אביב היו קלים מדי, גם שתי הנגיחות ובטח השער הזה שמגיע בעצם מבישול של רומריו שנוגח פה לאחור במקום קדימה ופריצה עם הביתה, לא הייתה עבירה קודם על שמעון ארוש. ופה אין נבדל, יש יציאה של חואן פבלו שצריך עכשיו לקבל אדום, ואין חילוף למכבי תל אביב. שחקן שדה צריך להיכנס למגרש. חואן פבלו עושה טעות, אולי טעות שיכולה פה לשנות את גורל הערב הזה. 10 דקות אחרונות, שרן ייני יעמוד בשער של מכבי תל אביב. בוא נראה את דיה סבא בועט, ייני לוקח כמו גדול. דיה סבא, צלישר בא אליו, זה הזמן לבעוט לשער, זה מה שצלישר עושה. וחביבי, יש שוער גדול בשער של מכבי תל אביב, קוראים לו ייני, שרן ייני, שממש לא ממהרת. הנה השריקה, מסתיים לו המשחק, מכבי תל אביב מנצחת 3-1 את מכבי נתניה. רדה פריצה מחק את היתרון של לארי קיודה עוד במחצית הראשונה, ומכבי תל אביב מסמנת וי, לא יכולת גדולה, אבל אחרי שבוע כל כך מסובך, הכי חשוב זה לנצח.